טוב, קבלי 7 עובדות מעניינות שלא ידעת על מדרשת שושנת אביב. 1. המדרשה נמצאת באמצע תל אביב, ממש ליד הסנטר. וגם רבע שעה מהים. 2. את יכולה לשאול כאן הכל, ייתנו לך יד בכל מצב, ושום דבר לא מבהיל. שחר, למה אסור מטריה בשבת? 3. בת המדרשה הכי דרומית שלנו היא מאילת, והכי צפונית שלנו היא מקיבוץ סאסא. 4. המדרשה נפתחת ב6:45, ואפשר להישאר לפטפט גם עד חצות. ובאמצע, ארוחת ערב מפנקת. 5. פעם בחודש יש לנו שבת ביחד, והיינו כבר כמעט בכל הארץ. זו חוויה שלא שוכחים. שחר, תזכירי לי איפה היינו בשבת האחרונה? את רצינית? 6. את הולכת למצוא פה את החברות הכי טובות שלך, שצוחקים ובוכים איתנו, ואת הצוות שילווה אותך בלב הכי אוהב שיש. 7. ודבר אחרון, לא משנה מה את יודעת, איך את נראית, כמה את חוששת, בואי כמו שאת. יש לך כאן מקום. תחצי על הקישור.